לפני שנעלה לכם את הטבלה על דליקות, שריפות, נראה מה שחז"ל אומרים. דבר ראשון, יסוד גדול, דרש רב יהודה, בנו של רב שמואל, אין הדליקה מצויה, אלא במקום שיש חילול שבת, מסכת שבת, דף קי"ט עמוד ב'. ידוע שרב עובדיה יוסף, הרב עובדיה יוסף, אמר על השרפה בכרמל, שידוע שהם חילולי שבת, שזה גרם. יחד עם זה, ממש באותו יום, שזה אמת יום שני, ערב ראש חודש סיוון, שרפות רבות בישראל, והנה זה מה שבעיתונות היה, דליקות רבות בישראל ביום ב' כ"ט אייר תשע"ה, ובאותו יום, ההפגנה הגדולה ביום ב' כ"ט אייר אותו תאריך תשע"ה נגד חילול שבת באשדוד, בין כן הקניון שמחלל שבת. אם כן, באותו יום שיש הפגנה גדולה, וידוע שההפגנות בייחוד תפילות מעוררות דין חזק בשמיים, בכל ודאי שזה מה שגרם, בכל זאת היסוד גדול, ההתראה הגדולה של חז"ל שאומרים לנו רב יהודה בנו של רב שמואל, שאין הדליקה מצויה אלא במקום שיש חילול שבת, כנראה שלא זה מסכת שבת י"ט עמוד ב'. כן, נראה מה שהטבלה אומרת לנו ומה מצאנו בה. אם כן, הטבלה הזו למעשה, יש גם פגישה טובה, שרד, היחידה שרואים דליקות, רואים פה דליקות, וחילול שבת. אפשר חילול שבת, מופיע בצורה קשות, הרבה אותיות במשפטים האלה, אחרי זה מופיע בצורה כזאת, בכל זאת, אלו הפגישות הכי טובות, חילול שבת עם דליקות, כפי שחז"ל אומרים, ופלאי פלאים, איפה זה מופיע? בדיוק במקום המתאים. ושברו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לאותם, ביטולם, בני ובין בני ישראל, אות היא לעולם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, ומשביע שבת הפרש. לא יאומן, בדיוק במקום של עזרה של שמירת שבת, הופיע חילול שבת עם דליקות, קשר ברור לפי חז"ל, במציאות, ומעניין שמופיע פה דילוג קטן, גם התראה, כן, זאת התראה לישראל, שהחילול שבת הוא שמביא דליקות, שריפות לישראל. כן, ניתן השם ונבין לזאת, נעשה תשובה, ואז באמת נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.